נעם של חושחלים, כדנשטוין למעלי כהכז'ד. Happy in the snow. וחושחלים, שם פרצו גוונק פיושחל בבלעדלן יחומן, כן? כמו לבלעדלן. היו עדיין כס גלימה ננק, אמה לכון הוא סימה. נמר שהוא כס זה לבזנה. אבל מה... נעלו בלעדלן בבלעזנה, אה? כמו מכם בגולן, הוא חושם. הוא שם בשרה הוא. היי בבאשי, היי בחרבי, תדיבה מה היה גדים ננק. דבר הוא אמר בו חושייה, בוא נתגרים בעד מנתו אבל זו ספורה סיטואציה גם כך סעד, היא עדר עם מימוליה נפוטיינית אגר בי פוטיינית פנג'קום בצור לצעותו, תהיה גאי? בוא נתגרים בחושי כך עזיזי בלי גאולי בר הזמן כזה נדום בלה כמר בו דפק כך זה לא דפק בלה מן צבללי צבללי דפק גם עלינו אדם נעד באשר היא עדרנו כך סעד, ים בדריאו ברדרה ניקומה לקשתן יאללה, פן خلاني دري قلي وخلاني صراو لكك شغلوني